שלום לכולם, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו באתר וביוטיוב. פרשת החייל מחברון הציפה מחדש את סוגיית האנרכיסטים שמטרידים את חיילי צה"ל ואת השוטרים שנמצאים בשטח. ידי הלוחמים כבולות, אבל מסתבר שלא לחלוטין. איתנו עמית ברק מפרויקט DMU. שלום לך עמית. ספר לנו בבקשה איך הגעת לתחום. אני ממקימי תנועת אם תרצו, ויצא לי להסתובב הרבה בשטח. יצא לי להסתובב הרבה בעיר העתיקה בירושלים, ביהודה ושומרון, והסיפור הזה עם האנרכיסטים, באופן כללי, לא... אבל יותר ויותר ראיתי שזה לא מדובר רק על ישראלים. לא מדובר רק על הארגונים שאנחנו מכירים, של הישראלים שנמצאים בשטח, שוברים שתיקה, תאיוש, לוחמים לשלום, אנרכיסטים נגד גדרות וכל הארגונים האלה. ראיתי יותר ויותר זרים, אנשים מחול שנמצאים ביחד עם אותם ארגונים ישראליים או לבד. ובשנת 2016, ביום שבת בשעות הצהריים, אשתי קוראת לי לחלון ואומרת לי, בוא תראה מישהו עומד פה על הגבעה ממול הבית עם טוריה. אני מדבר על יישוב בגוש עציון, שדה בר. יצאתי החוצה, איך שיצאתי החוצה עבר ג'יפ של משטרה ועבר ג'יפ של הצבא. הבנתי כבר מה הסיפור, הלכתי לכיוון אותה גבעה. מתחת לגבעה יש איזשהו חלקה קטנה. ואני רואה שם עשרות פעילים ערבים, פעילים יהודים ישראלים ופעילים זרים שבמקרה הזה היו לבושים בווסט בז' עם כיתוב EAPPI. אני מוכרח להגיד שאותם כבר הכרתי, כבר ראיתי אותם לפני כן בעיר העתיקה. שזה צריך לומר, זה ארגון הכנסיות העולמי, סליחה שאני עוצר אותך. נכון, ארגון שממומן על ידי הכנסיות העולמיות, ולמעשה הם אלה ששולחים לכאן, הם בין אלה ששולחים את הפעילים הזרים. תוכנית EAPPI בדיוק היא תוכנית של מועצת הכנסיות העולמית. מועצת הכנסיות העולמית היא גוף שמקיף בערך 350 כנסיות. זה לא הרבה, אבל זה גוף שהוא קיים משנת 48', יש לו השפעה מאוד מאוד גדולה באירופה, באום, ובין היתר הוא מקבל את התקציבים שלו גם מממשלות אירופאיות. מה חוץ מזה הפעילויות שלו, חוץ מישראל? EAPPI זה פרויקט רק בישראל. מועצת הכנסיות העולמית עובדת בעוד מקומות בעולם, אבל EAPPI, שזה פרויקט דגל שלה, פרויקט שקיים אך ורק בישראל. זה פרויקט שכל מטרתו... ומה שהם עושים במסגרת... כן, לכל מטרתו לשלוח לכאן פעילים זרים ולהציק ולהטריד את חיילי צה"ל בשטח. מטרתו זה להציס, לייצר פרובוקציות, לתעד את חיילי צה"ל, לתעד את שוטרי משטרת ישראל, את לוחמי מג"ב, להפיץ את החומרים האלה כחומרים תעמולתיים בעולם, במדיה החברתית ובכלי תקשורת, ולכתוב דוחות לפרלמנטים ולאום, כולל איזשהו פרויקט מסוים שיש להם פה ליד בתי ספר על צירים ראשיים ביהודה ושומרון, בתי ספר שלידם יש עידויי אבנים על רכבים ישראלים, ואותם פעילים עומדים בבתי ספר האלה, בכניסה וביציאה של התלמידים, בגוש עציון בתי ספר כאלה, אחד בחיר בית אדיר, אחד באלמיניה, במזרח גוש עציון, בציר 60, בלובן, השרקיה, יש שלושה בתי ספר שהם עומדים שם לידם. ברגע שהם נמצאים שם ויש שידויי אבנים וחיילי צה"ל מגיבים, הם יוציאו את המצלמות, הם יתעדו את החיילים, יפיצו את זה כתמונה חד צדדית, וביחד עם ארגון נוסף Save the Children הם עושים את החומרים האלה ומגישים אותם למועצת הביטחון של האום, מתוך מטרה להכניס את מדינת ישראל ואת כוחות הביטחון שלה לרשימה השחורה. והכל עטוף כזה יפה יפה. על מנת שנבין איך הדברים נראים, יש לנו כאן סרטון שממש מתעד את הפעילות של האנרכיסטים, זה צילום מחברון, שאנחנו רואים אותם ממש בפעולה, שהם מטרידים את החיילים ומפריעים להם לתפעל אירוע של זריקת אבנים.
איך אתם פועלים נגדם? אני רק אציין שהם מגיעים לפה לשלושה חודשים, כי הם מגיעים על אשרת תייר, על ויזת תייר, שנגמרת כל שלושה חודשים. כל שלושה חודשים יש להם מחזור של 25-30 פעילים, והם רק ארגון אחד מכל הארגונים שפועלים בשטח. מדובר פה בתופעה של עשרות ארגונים מכל העולם, באמת מכל העולם, בעיקר אירופאים ואמריקאים ודרום אפריקאים, אבל לפעמים אפשר לראות גם מאסיה שמגיעים, וזו תופעה של כמה מאות שפשוט פועלים כל יום, באופן יומיומי, בירושלים, בעיר העתיקה, ברחבת הכותל, בשמעון הצדיק, ביהודה ושומרון, בבקעת הירדן, לפעמים גם בנגב ולפעמים גם בגבול עזה, כשיש שם הפגנות נגד ישראל. ואתה אומר שהם למעשה מערימים על על הרשויות בזה שהם נכנסים לארץ על אושרת תייר, הם משתמשים בוויזת תייר, כשלמעשה המטרה שלהם היא מטרה פוליטית מובהקת, שזה אסור על פי חוק. בדיוק, הם עוברים הכשרות כבר בחול וממשיכים ללוות אותם גם בארץ, ובחול הם עוברים הכשרה איך להיכנס לארץ. הם לא מגיעים בדרך כלל כקבוצות, הם מגיעים כבודדים, הם מספרים שהם תיירים. אם אתה תתשאל אותם ברחוב ספציפית EAPPI, הם יגידו גם שהם צליינים, כי הם ארגון נוצרי, אבל באופן כללי גם שאר הפעילים ארגונים אחרים שהם לאו דווקא ארגונים נוצרים או דתיים, יגידו שהם תיירים. זה מה שהם מספרים בנתב"ג, זה מה שהם מספרים במעבר אלנבי, זה מה שהם מספרים במעבר טאבה, שהם תיירים, והם נכנסים לפה על אשרת תייר. עכשיו, למדינת ישראל יש נוהל לפעילות של ארגונים בינלאומיים. ארגון שרוצה להפעיל פה מתנדבים חייב להגיש בקשה לעבור את הנוהל הזה, ואז הוא צריך להביא את המתנדבים שלו באשרה מיוחדת. הם לא מאושרים, הם לא הגישו את הבקשות לדעתי בכלל, כי להגיש בקשה למדינת ישראל זה אומר שאתה מכיר בה בכלל, ולכן הם נכנסים על אשרת תייר. התופעה הזאת התחילה בתחילת שנות ה-2000. תוכנית APPI למשל ב-2002, תוכנית IWPS, זו עוד תוכנית נוספת מאוד קיצונית, התחילה בשנת 2002. אנחנו מדברים כבר על 20 שנה שהם פשוט מסובבים את מדינת ישראל, את המשטרה, את צה"ל, את משרד החוץ, את משרד הפנים, פשוט צוחקים עלינו, מפרים את הריבונות שלנו, פוגעים בחיילים שלנו, בשוטרים שלנו, פוגעים במתיישבים, במשך 20 שנה כבר. ויש כלים, יש מה לעשות. עכשיו, ברגע שהם נכנסים על אשרת תייר, הם למעשה מפרים את סעיף 12 בחוק הכניסה לישראל, שזה כבר ההפרה הראשונה, הבסיסית ביותר. אתה נכנס כתייר, אתה צריך להיות תייר. ברגע שאתה עוסק בפעילות פוליטית, ברגע שאתה משייך את עצמך לארגון שלא עבר את האישור של מדינת ישראל על פי הנוהל שלה, עברת על החוק, עברת על סעיף 12. מעבר לזה, רק לפני כן, ברשותך, לפני שנמשיך עם השורה של העבירות, שנעשה זה וכך בצורה מסודרת, על מנת לתת הדרכה מעשית לקציני צה"ל והמשטרה, אני רוצה להבין קודם כל איך זה ייתכן. כלומר, אתה אומר, הדברים ידועים, זה קורה כבר מעל 20 שנה, הם אפילו הולכים עם וסטים שהם מסמנים אותם כפעילים, השם, הלוגו מסומן, כלומר, כל שוטר יכול לעצור אותם ברחוב, להבין שהם תיירים שנכנסו על ויזה תייר, ואיך זה קורה? אז קודם, אני יכול להגיד לך שהתחלנו לרדת לעומק העניין ב-2016, יצאנו לשטח ונפגשנו עם קצינים בצבא, עם קצינים במשטרה, ושדיברנו אותם ספציפית על החבר'ה האלה, EAPPI עם הווסטים, כי אותם הכי קל לזהות. רוב הארגונים הם לא לובשים כלום, אז בכלל יותר קשה לזהות, אבל במקרה הארגון הזה EAPPI ויש ארגון נוסף CPT, הם לובשים וסטים. שאלנו את הקצינים, את השוטרים, את הקציני צה"ל, מה הם יודעים על החבר'ה האלה. והתשובות שקיבלנו היו, מדובר בסוכנות סיוע, מדובר במשקיפים הומניטריים, מדובר באנשי תקשורת, הכל, רק שום דבר מזה לא היה נכון. וזה מה שקרה פה. עכשיו, אנחנו מדברים על אלה שמזוהים, אלה שלא מזוהים, שלא הולכים עם שום וסט, שזה רוב הארגונים בסוף, בכלל, לא, הם לא יודעים איך, לא יודעים מה זה. אין דרך לשייך אותם לאותם ארגונים. ברור. עכשיו, אני רוצה שנגיע לחלק הכי חשוב כאן. אתה אומר, יש כלים מעשיים,
שהם כמובן במסגרת החוק, שאתה יכול לתת לקצינים ולשוטרים, קציני צה"ל ושוטרים בשטח, והידיים שלהם הם לא כבולות לחלוטין, כפי שזה נראה, זה פשוט עניין של מודעות. אז איזה נקודות אתה יכול לתת לנו? קודם כל, חיילים ושוטרים ברגע שהם נתקלים בהם, הם צריכים לדעת לא לגרר לפרובוקציות. חבר'ה האלה באים לחפש פרובוקציות, באים עם מצלמות, גם אם לא רואים את המצלמות, מתחפשים פרובוקציות. אין מה לדבר איתם, אין מה לענות להם. צריך פשוט לקחת מהם את המסמכים, את הדרכונים, לצלם את הדרכון ביחד עם... לצלם את הדרכון ביחד עם הוויזה. להעביר את זה הלאה. מותר להם לעכב אותם עד 3 שעות, חיילים לא צריכים בכלל להתראות, יכולים לתחקר אותם, לתשאל אותם. הכי חשוב לא להיגרר לפרובוקציות שלהם, להיות אסרטיביים, לדבר בכבוד, כדי עוד פעם לא ליפול לידיים שלהם, אבל זה הכלים שיש, הם בסוף עוברים על החוק. וחייל, בטח ששוטר, אבל גם חייל, לא רק שהוא רשאי, הוא חייב... חייב לבדוק אותם, חייב לקחת להם את המסמכים, לתעד, לצלם את המסמכים, ואז... מלבד הנקודה הזאת של התיעוד, רק... הוויזה, פתק כחול שחייב להיות מצורף לדרכון, זה חייב לבוא ביחד, ובסוף, בסוף, בסוף, זה צריך להגיע לרשות ההגירה, רשות האוכלוסין, כדי שהם יבצעו חסימה שלהם, כי חלק גדול מאוד... והתהליך יימשך משם, אבל רק לפני כן, אני ברשותך... יש עוד הרבה מאוד עבירות שאפשר להשתמש בהן, כשמגיע אנרכיסט ומפריע לחייל צה"ל לטפל אירוע של זריקת אבנים נניח, אז אתה מדבר פה גם על הפרעה לחייל במילוי תפקיד, אנחנו רוצים להבין את ההגדרות של, של העבירות שהם עושים ממש בפועל, כדי שהחייל ידע עם מה הוא מתמודד. אז יש שתי עבירות, קודם כל של חוק הכניסה לישראל שאמרנו. עבירה על סעיף 12, עצם זה שהם נכנסים על ויזת תייר במרמה. זו נקודה שהיא ברורה, ברק. יש את עבירה על תיקון 28 לחוק הכניסה לישראל, תמיכה בחרם ב-BDS. כל הארגונים האלה זה ארגונים שתומכים בחרם, אז זה כבר עבירה שנייה בחוק הכניסה לישראל. עכשיו, מעבר לזה, יש עבירות נוספות. הם משתתפים בהפרות סדר רבים מהם, הם נכנסים לשטח צבאי סגור, הם מתעדים פעילות של צה"ל, מתעדים אימונים, יש לנו תמונות, דברים ש-EAPPI פרסמו בעצמם לפני כמה שנים. הם תיעדו אימונים של צה"ל בבקעת הירדן, ספרו את הכלים, נתנו נתונים, הם הפרעה לשוטר וחייל במילוי תפקידו. התיעוד של האימונים זה למעשה עבירת ריגול. אין אפשר להגדיר את זה אחרת. הם משתתפים בחסימות כבישים, הם משתתפים בבנייה חוקית. יש פה... שורה של עבירות, הסתה לטרור, תמיכה בטרור, שורה של עבירות שהם מבצעים, שאפשר לפעול, שפשוט המערכת צריכה לאכוף את החוק ולפעול על פי העבירות שהם מבצעים. בהחלט, אז אנחנו מקווה ככה שהצופים שלנו, החיילים והשוטרים שביניהם ידעו להשתמש במידע הזה ושיהיה לתועלת המדינה. אנחנו נורא מודים לך, עמית ברק. אם אפשר, שורה אחרונה, גם אזרחים. גם אזרחים, תושבי ירושלים ותושבי יהודה ושומרון שרואים אותם, צריכים לדווח מעל המשטרה, להגיד שהם עוברים על סעיף 12, שזה מה שהם חושדים, לדווח מעל המשטרה. זה חשוב מאוד, אסור לוותר ואסור לעצום עיניים. הנה, יש כאן את הפלייר שלכם. תודה רבה לך, עמית ברק. ואתם צופים יקרים, אתם מוזמנים לצפות בנו, גם באתר וגם ביוטיוב, ולהיות מנויים על התכנים המצוינים שלנו. שיהיה יום טוב. Thank you.